באמת, בדיוק כמו שרצית. תאמין לי, אני נלחמתי על האבן הזאת בשבילך. בשביל זה באתי לך. נסגור? כן. אחרי שתחתום על הגט לאשתך. זה בעצם מסמך שממנה אותי להיות השליח גט שלך. לא תצטרך לראות את אשתך ולא שום דבר. בת זונה! מגורשת. מגורשת. מה זה טוב? כל עוד אין לה ילד ממנו, יש סיכוי שתחזור אליי. דיבר היום. אני צריכה את הגט הזה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה רוצה שאני אתחנן? אני אתחנן. בעלך שלח דרך עורך דין, בקשה לדחייה, עד שיחזור מנסיעת עבודה. כמה עמוק בחרה, אתה מאשר לי לרדת. עמוק. אין גט. תגיד לי מה אתה רציני! אם אתה לא חותם לי על הגט, אתה גמור, אתה מבין אותי? אני מרגיש שכל מה שקורה לנו זה לא קלקול פיזי, זה קלקול רוחני. אני צריך ילד, יוסף. תפסיק להתרוצץ בלילות. אני דואג לה. אני חייב להשקיע בה יותר. אני ואשתי 4 שנים מנסים להביא ילד לעולם. לא מצליחים. מה זה בדיוק? ספקות? שאלות? שאלות קשות. מה לך יש? סודות שלי עם עצמי. תבטיח לי שלא תעזוב את חנה. אני סומכת עליך, אני יודעת שאתה אוהב אותו, נכון? מה אנשים מחפשים בסוף? חום, אהבה, בית, מישהו שיהיה איתם.